me now. מיקה, מה זה המשמינה? מה הקשר בכלל? לא בסדר, אבל שכחתי, שכחתי את המילים, מה את רוצה? נכון. בואי נעזור אותך. בראש השנה, בראש השנה, נפלה שושנה, את לי בגינה, עוגת תפוחים, ארוחת דשנה, אין אכין למשפחה היום. בראש השנה, אני משמינה, אני מתחרפנת כמו כל שנה, אוכלת המון. עדיין טיפה חמה, אז צריך לאכול אותה עם כפית, בוא נראה. אין מילים, אלוהי. לאכול בריאות, לאכול בריאות. אז בוא נאכול בריאות, זה טעים, זה בריאות טעימה סוף, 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 פשוט מעולה. המרקם מצוין, רך, ו... רך ואוורירי, מאוד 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 עוגתי, ממש מדויק, פשוט אין לה טעם של קינוע, יש לה טעם של עוגת תפוחים מעולה. אשריית הקינוע למשך זמן ארוך, כמו שרשמתי, 15 שעות, עושה לה ממש טוב בהכנת העוגה. תשרו אותה הרבה זמן. מיקה, אופירה ודוד, יכול להיות שהם עדיין שם, אני רוצה לכבד אותם בעוגה. וואי, זה טעימה עוגה? וואי, זה טעים, חבל על הזמן. למה, מה השעה? וואי, בואי תעלה. וואי, בוא נגיד? וואי, בואי תעלה. וואי, בואי תעלה.